ואז הצונמי שיקרה בחוץ, מה אני אראה אותו? שאת עושה אותו. אם תרצי להפסיק, תפסיקי. אני אפסיק? מה אני אפסיק? מה שתרצי. נאמר, אני אפסיק מה? נגיד את עכשיו צונמי, ולא אבוא לך, תגידי, תפסיק, ייפסק. אני אראה את זה, אבל מישהו אחר שלא יתעורר, יראה את הצונמי. מה אכפת לך מישהו אחר? מה את דואגת לאחרים כל הזמן? אני לא אראה. מה אכפת לך מאחרים? את תראי שמה שקורה זה את עושה. אם יבוא לך להפסיק, תפסיקי. ואני אפסיק? ומה זה אומר אני אפסיק? זהו, זה... שאם נגיד עכשיו, נגיד לדוגמה, תראי צונמי. כן. ולא יבוא לך שיהיה צונמי, תגידי, לא רוצה שיהיה צונמי, לא יהיה. אני... מה זה לא יראה? זה החושים שלי יראו. אני אפסיק, כי מהמקום הזה, אתה בעצם, אם אתה מזוהה עם זה, אני עושה את זה, זה מה שאני לא יוצא את זה. נכון. מה זה יראה? אין לי את הקישור. מה שאלת עוד פעם? שאלתי בעצם. כשאני אתעורר, ואני בעצם... מה זאת אומרת כשתתעוררי? הכוונה כשתביני שאת עושה את הכל, כשתביני שאת אלוהים, כן. ואני רוצה להפסיק את הצונמי הזה. אז תפסיקי או לא? יפה. ומה אני אחרי בעצם? שאין צונמי? אם תפסיקי, אז לא יהיה צונמי, לא? כן, הקטע שמצחיק פה, שהיא עדיין חושבת שאם את בתור אלוהים, את עושה משהו, שאת חושבת על צונמי כדבר רע. ואת עוד אמרה רק להביא את השיקולים שלו, לא, לא. לא רק זה, לא רק שאתה לא חושב שזה רע, אתה עוד מבין עוד למה אתה עושה את זה. אתה עוד מבין עוד למה אתה עושה את זה, אז איך תפסיק את זה? אני יכולה לשאול שאלה? כן. אם היא רוצה להפסיק את הצונמי, איך היא מפסיקה אותו? אם היא הייתה מחוברת לתודעה של אלוהים, והיא באה לשנות המציאות של שלך? איפה בדיוק? שתרצה, רק לרצות, לרצות. אם אני עכשיו רוצה ביפן, ואני רוצה להפסיק את הצונמי, כל מה שזה, את לא צריכה להגיע לך. איך אני... לא, לרצות. צריכה לרצות, לרצות. עכשיו, ברגע הזה אני מאוד רוצה שהסיק צונמי יפסק. את יודעת למה? את מאוד רוצה שהוא יפסק. מה? את מאוד רוצה שהוא יפסק. לכן הוא לא נפסק, אני אסביר לך. כי אני מאוד רוצה? כן, אם היית רוצה, הוא היה נפסק. אני רוצה. עכשיו, את באמת רוצה? באמת רוצה. יש עוד משהו שאת רוצה? הרבה. אם אומרים לך, בוא למות, או שיפסק הצונמי? אה, לא במחיר. אני לא באמת רוצה. נגיד שמישהו אומר כן, נגיד רגע, שנייה. אני רוצה פחות, נורא, יש סדר לדבר. שנייה, נגיד שמישהו, לא, אבל את לא כל כולך רוצה. כי את לא באמת רוצה שיפסק הצונמי. רגע, אם אני שואל את המחיר בחיים שלי. שנייה, אני שואל שאלה. את רוצה שיפסק הצונמי? כן. עכשיו אני מתחייב לך, שאם באמת ירצי שהוא ייפסק, הוא ייפסק. לא על הצונמי, הצונמי נפסק. בעיקרון, אתה בוא נדבר על משהו ממשי, נגיד על השולחן הזה, אתה רוצה שהוא יחרף באוויר? לא, בוא ניקח את הצונמי, משהו שאת באמת רוצה שתקרה. אתה יודע מה, בוא נגיד, בקיצוני ביותר, אני מוכן למות בשביל זה. זהו, ידעתי, זה מה שמישהו יגיד. מישהו יגיד, כן, אני מוכן למות בשביל זה. אז הוא יפסיק, עכשיו אני מתאבדת, מחר הוא מפסיק? לא, אני לא צריך להתאבד בשביל זה, חכי שנייה. לא, להיות מוכנה, חכי שנייה, שנייה. כל מה שתרצי באמת, יתקיים. עכשיו, בוא נבדוק אם את רוצה את זה באמת או לא. את רוצה שביפן ייפסק להם הבעיות? למה? כי אני מאחלת עליהם פשוט. הבנתם? ברגע ששאלתי למה, היא בעצם אמרה לי שאת לא רוצה את זה, את לא רוצה שייפסק להם הבעיות. את בעצם רוצה... רגע. כואב לי עליהם. ברור. כואב לך על עצמך. שאת סובלת מזה שאת רואה אותם סובלים, ולכן... אז לא אכפת לך מהם, זה לא שאת רוצה שלהם יפטרו הבעיות, את רוצה שלך יפטרו הבעיות. נכון? יפטרו להם, יכול להיות. אני לא מתווכח, אני רק אומר שאני שואל אותך למה את רוצה שייפסק. את נותנת לי תשובה, זה בעצם אומר שאת לא רוצה שייפסק. את רוצה משהו אחר, ושייפסק להם, זה משרת את המשהו אחר שאת רוצה. את רוצה שיהיה לך טוב בלב, ואז את אומרת, איך יהיה לי טוב בלב? אה, אם ייפסק להם, יהיה לי טוב בלב. אז מה את באמת רוצה? שיהיה לך טוב בלב. את לא רוצה שיהיה להם ייפסק הצונמי, נדינה? כשתרצי שייפסק להם הצונמי, הוא ייפסק. אני לא ראיתי שאת רוצה שייפסק הצונמי. בינתיים את רוצה הרבה דברים חוץ משייפסק להם. לא, אני מאוד רוצה, אני יודעת שזה בלתי אפשרי, אני לא עושה כלום. למה? את לא אומר עוד פעם, את רוצה שייפסק? למה? מה אכפת לך? יש שם הצונמי, יש שם הבעיה, מה אכפת לך? אם אני אגיד לך שכואב לי עליהם, אז תגיד שאני דואגת בעצמי. מה האמת? אל תגידי לי, מה האמת? האמת, כואב לי עליהם, אבל אתה מפרש את זה כאילו כואב לי עליהם. לא, אני שואל שאלה. אם עכשיו לא היה כואב לך עליהם, אם עכשיו לא הייתי עכשיו אומר לך, קחי כוס קסמים, תשתי אותה, את מרגישה טוב. את לא יודעת שהם קיימים. שכחת שיש מפה, שכחת שיש את יפן על המפה, אית שותה? את האמת? רגע, חכה, תן לחשוב. את האמת?
עכשיו נורא תשוקה, מבחינתך המילה יפנית חיכה, אנחנו מחזירים את זה. השנייה הזאת כאילו, תרגיע אותי. אני עכשיו נותן לך... תשכיח ממני או תפתור להם את הבעיה. אני עכשיו נותן לך כוס לשתות, שכשאת שותה אותה, זה עושה לך מכונת זמן, מעביר אותך ליקום אחר, אותו דבר רק בלי הרעידת אדמה של יפן. להם ממשיך, אבל את עוברת ליקום אחר, שמבחינתך את כאילו לא יודעת שזה קרה. לא. למה לא? לא, לא. אבל את לא תדעי שזה קרה. אין לך שום בעיה. לא, בסדר, זה לא פותר לי את הבעיה שאני יודע שזה קרה. אבל את לא יודעת שזה קרה. כואב לי עליהם. יש לי שאלה. אני מודעת על ים שלי, בסדר. יש לי שאלה. שהוא לא כאב. רגע, יש לי שאלה. יש לי שאלה. את מרחמת על... על מה את מרחמת עכשיו? על היפנים שיש להם רעידת אדמה שם. עכשיו, את מרחמת גם על מה שקורה עכשיו בצרפת, על רעידת אדמה שאתה בצרפת? מרחמת עליהם? לא שמעתי, אולי הייתי מרחמת. כי את לא יודעת, נכון? יפה. אז אני אומר לך שאני אביא אותך למצב שלא תדעי שהיה ביפן בעיה. אבל במודעת תביא אותי לזה. מה אכפת לך? אני חושבת שתהיית, את לא יודעת שהיה בעיה. כמו שאת לא יודעת שיש ביפן בעיה, את לא יודעת ששם יש בעיה. עכשיו שאמרת לי שבצרפת יש בעיה, אז כל מיני כוח. איזה רגשי פשוט. כמה שאני בעצם אמרתי. מה, אתה רוצה להגיד לי שלא כואב לך מהם? לא כואב לך בעצם. אחרי שפעם, לא? אתה מצבי כואב לי? את מזדה, את מזדה. זה לא? אני רואה את עצמך בזה שם, ואני רואה כאב. אבל אם אני מבינה שיש שם כאב, אז רק אתם תראה. לא, בסדר. זה נושא אחר, לא אכפת לי, אני כל מה שאני אומר. אם אני יודעת שיש כאב, אז בסדר, אם הייתי אומר לך. זה שאני יודעת. אם הייתי אומר לך שאנחנו נפסיק להם את ה... עכשיו בא אלוהים ואומר לך, תקשיבי, אני מוכן לרפא אותה מה שאת רוצה, אבל בתמורה את צריכה לסבול לנצח נצחים. את מוכנה? לא. לא, לא, לא. זה המחד הכי גדול של הבן אדם. זאת אמת. זאת אמת. אז את לא רוצה? תשמע, אני לא רוצה להתחלף בכאב, שאני אתכבד את הכאב. תקשיבי, כשתרצי, תתקשרי. אבל לי זה למצב קיצוני, כאילו... אני לא מבין. רגע. זה יותר גבוה כדי ש... תתרכזי, תתרכזי. אנחנו התחלנו עם זה שאמרת לה, שאפשר להפסיק את הצונאמות. אז בסדר, אם... אם אני רוצה לסבול בכל החיים... אני מבטיח לך, שנייה, רגע. אני מתחייב לך. שאם היית רוצה שיפסק הצונאמי, באמת, וזה מה שהיית רוצה, ולא היית רוצה שום דבר אחר, הוא היה נפסק. אבל אם את אומרת, אני רוצה את זה בשביל משהו אחר, אז את לא באמת רוצה שיפסק הצונאמי. אני רוצה שיפסק, אבל לא רוצה שאני במחיר של החיים שלי, או לסבל בכל החיים. שנייה, תעצרי, רגע, תעצרי. כשאת אומרת, אני רוצה שיפסק, אני חייב להסביר לך. את לא צריכה לסבול, אבל אני מסביר לך. כשאת אומרת, אני רוצה שיפסק הצונאמי, ואני לא מוכנה לסבול, את בעצם אומרת שהסיבה שאת רוצה שיפסק הצונאמי זה כדי להרגיש טוב. בגלל זה אני שואל אותך אם את מוכנה לסבול. כי כשאת אומרת, אני מוכנה שיפסק הצונאמי, אבל אני לא מוכנה לסבול לנצח, את בעצם אומרת, יש משהו שחשוב לי יותר מאשר הצונאמי. אז אם הוא חשוב לך יותר מאשר הצונאמי, זה אומר שאת לא רוצה לפתור את בעיית הצונאמי. הבנת את זה? אם אתה לא מוכן לסבול, זה אומר שיש משהו שיותר חשוב לך מאשר הפתרון. אז זה אומר שאתה לא רוצה אותו, אתה רוצה משהו אחר. כל רצון שלך משרת רצון אחר פנימי יותר. וכשתרצי את זה, את יודעת מה ההבדל בינך לבין אלוהים? מי עושה עכשיו בעיות שם? אלוהים. את יודעת מה ההבדל בינו לבינך? שהוא באמת רוצה את זה. כי הוא, אין לו שום בעיה, הוא רוצה את זה וזהו. אין לו פה איזה שיקולים, למד משהו, הוא רוצה את זה. בסדר, לא, זה כל התחיל מזה שאמרת לה, אני גם עכשיו אומר לה, נכון, נשאר. שאם את רוצה להפסיק את הצונאמי, אם כן, בפגעה של... אני יודעת איך אני יכולה. על ידי רצון. אם עכשיו אני גם מוכנה. על ידי רצון, ויש פה כמובן בספר, ב-100%, יש פה לגבי אין דבר עומד בפני הרצון, אם תקראו, אם תרצו, נקרא את זה אחר כך. כן, לא נסיים את זה. כל מה שבאתי להגיד, הכל כתוב פה. זה נכון לי. אתה לא יודע, כי מי אתה יודע את הקורות יותר. נכון.